טוב, אז אני בעצם מקליט סרטון בדיקה, להבין זכויות יוצרים, איך זה עובד. אם בעצם אני מעלה סרטון שהוא בערך נגיד של לפחות 30 שניות, אז האם בעצם יוטיוב יבין שבעצם יש סרטון כזה ויש כבר זכויות יוצרים בדיוק על מה שאני אומר ועל מה שרואים, או שבעצם זה לא כזה משמעותי לו, וזה לא יקבל זכויות יוצרים. אז זאת הבדיקה שאני עושה. בעצם עכשיו לדעתי כבר עברו 30 שניות, בואו נבין, 40 שניות. ניתן אפילו דקה, רק בשביל שזה יהיה בטוח. ומשם נתקדם. נראה מה קורה. נעלה אותו עכשיו, ונבין את זה. אוקיי, עברה דקה.